מורנו ורבנו הגדול והקדוש והצדיק. וואי וואי, לא, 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 זה קצר, זה קולע. פשוט מורנו הגדול, מורנו ראש הישיבה, אמר הדאטרה, שביתו לו שפע, ברכה והצלחה, להמשיך להגדיל תורה ולאדירה, לגאון ותפארת, שיזכה עוד בעזר השם רבות בשנים ככה, להעמיד תלמידים הרבה וכן ירצו ולומר אמן. טוב, ידידי ובר, ידיד נפשי ואהובי, הרב שמעון פרץ היקר, שבאמת עושה שמח מכל הלב, באמת, כל הנשמה הוא נותן ככה על הבמה, שיהיה לכולנו טוב ונעים, שביתו לו שפע, ברכה והצלחה, להמשיך להגדיל תורה ולאדירה, ולזכות הרבים גם בארץ ובעולם. אז אמרים היקרים, אני מתמוגג, אני יושב ככה, חבל על הזמן, אנחנו עושים את הדברים, התנועות, הפרצופים, תשמע, זה הכל חביבי, זה חבל, אין דברים כאלה, אין דברים כאלה, אין דברים כאלה, לא יודע, חבל, זה היה דבר, נשאיר את זה לך, וואי וואי וואי, שיהיה עד 120, עד 120, וזה עושה יותר בריאות, קבל את השם מעונך, מגרונך, תזמור את הגרעה, כל הקהל הקדוש, כל אחד ואחד, לפי קדומות וכבודו מעלתו. טוב, שמענו את הדברים של מורנו ורבנו הרב, האש הבוערת של הרב, אתם יודעים, הרב בוער באש, והוא כואב על כל מה שעושים ככה עכשיו בבלגן, שיש במדינה וכולי, ואתם יודעים, זה לא יעזור להם, מה זה לא יעזור להם, זה לא עושה מה, לא, הם יסתובבו, האדם שהולך בעולם, בסוף מוצא את הקדוש ברוך הוא, איפה שלא תלך, איפה שלא תסתובב, בסוף תמצא את השם יתברך. זה מזכיר לי, פעם אחד, מגיע לקולנוע, מגיע לקולנוע, ואתם שם בקולנוע, היה לו קרחת, משהו קרחת מלצנזת, משהו ככה כף יד, כמו של הרב שמדבר עכשיו, חבל, משהו חבל, מה של הסמכות, אני אוהב את זה פזור, אתם יודעים, חבל על הזמן, וגיד, יושב באמצע במרכז, והמקרן, על הקרחת, באו שני חבר'ה צעירים, אחד אמר לחבר'ה שלו, שמע, יש מצב, אתה נותן לו איזה בומבה בקרחת, 50 שקל עליי. אומר לו, תרצילי, 50 שקל? אומר, כן, תן לו את זה ככה את הקרחת, ותראה, 50 שקל. אומר, מה, בקטנה? מה זה בשבילי בקטנה? הוא הולך בשקט, ככה בקהל, טודום, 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 טודום. הניגון של הפנתר מוויז'ניץ, הולך לשם, ונכנס, 2, 3, פלאק, נתן לו. הוא לא סתם נתן לו, כן, הוא נתן לו, אמר לו, טאק, ניסי, מה נשמע? הוא מסתובב, הלו! אין לו ניסים, יחוצבן, אין לו ניסים. הוא אומר, סליחה רבנו, לא שמתי לב מכילה, הייתי בטוח שאתה ניסי, ממש מכילה, וכן סליחה. טוב, הוא חוזר, הם על הרצפה, נשפחים, בוא נסליחה כתובתה, חבל על הזמן. אם אתה עושה את זה עוד פעם, 200 שקל. אבל איך אני אעשה את זה עכשיו עוד פעם? עכשיו הוא קיבל כבר את הבומבה הראשונה. איך אני אעשה פעם שנייה? הוא אומר, שמע, אני אמרתי אחד שלי, אם אתה עושה עוד פעם, 200 שקל. הוא אומר, שמע, 200 שקל? טוב, שמע, 200 שקל, זה לא בחשבון, זה לא ברגל, אני מגיע. טוב, רבו יסע בקיצור, הולך בשקט, ואומר, יאללה, ריבונו של עולם, תעזור לי עוד פעם. טודום, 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 ופאק, ניסים, מה שלומך? אומר, עוד פעם, אתה, היינו ניסים. אומר, סליחה, רבנו, סליחה, מכילה, הייתי בטוח שאתה ניסים. סליחה, הם חוזרים, שתיהם על הרצפה, מתגלגלים, 200 שקל. הוא אמר, שמע, אחי, המקום הזה בעייתי. אני באמצע מול המקרן של הקרחת, המקום בעייתי, תפס את הרגליים שלו, ברח, הלך למעלה שם, בסוף הקולנוע, הלך למעלה. אמר החבר לשני, אם אתה גבר עולה למעלה, נותן לו אחת, 500 שקל. אמר לו, שמע, עכשיו, עכשיו מה נעשה? אמר, שמע, אני צ'ילה מדיחה, אתה עולה למעלה עכשיו, נותן לו אחת, 500 שקל. אמר, אתה יודע מה, יש לי רעיון. עלה למעלה בשקט, טודום, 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 פאק, ניסי, מה תשאל איזה צחוקים? יש שם אחד באמצע, דומה לך קובי, חבל הזמן. יש שם אחד באמצע, קובי דומה לך, חבל הזמן. רבותיי, זה לא יעזור להם, חרדים, אנחנו נמצאים בכל מקום בעולם. כמו שהרב אמר, הפרי והקליפה, מענו מלמלך והבני ישראל, רבותיי, יש כאן משהו מיוחד. איפה שלא תסתובב, את תגיע לתורה ותורה ועוד פעם תורה, ורק תורה, ברגע שאדם יודע וחי את זה, אם לא, יסתובב כל הזמן, בסוף יגיע לאותה נקודה, חבל. אתם יודעים, פעם אחת, יש איזה יהודי אחד שאני מכיר אותו. הוא הגיע אשתו, הגיע לרבי נדבורנה, שהם היו צעירים, הגיע לרבי נדבורנה, והם השתתחו, זה סיפור לפני 30 שנה בערך, כן? היה שידוך, לפני 30 שנה הם הגיע לרבי נדבורנה, ואמר לה, תשמעי, השידוך הזה שאת מספרת לי עליו, זה השידוך שלך. טוב, היא יצאה החוצה, אבל החברות אמרו לה, תשמעי, הוא לא נחמד, הוא לא חתיך, הוא פוגע בחוט הסביבה, אני יודע מה, בלגן. אבל היא אמרה, אני רוצה אותו. לא, הרבי אמר גם שזה השידוך שלי. ישבו עליה, הם נפרדו. רבותיי, בסוף השם ישמור ויציל. הוא התחתן עם מישהי אחרת, והתברר שהיא לא מאה מסכנה, וגם היא התחתנה עם מישהו אחר, והביאה גם ילדה, והיה על בלגן שלהם. בסוף הם התגרשו, ואחרי 10 שנים בשידוכים, הם התחתנו עוד פעם. שהגיעו לרבי, הרבי אמר, חבל, חבל את הסיבוב הזה, כן? אם הייתם מקשיב מההתחלה, אתם השידוך, אמרתי לכם, אם היה מתחיל מההתחלה, הייתם
מקשיבים מההתחלה, היו לך שכים הרבה בעיות. רבותיי, זה מה שאני אומר לכולם. מי שבאמת קולט, אתה חי בעולם, מסתובב בעולם, אולי זה, ואולי זה, ואולי זה, חביבי. אתה יכול עד מחר. מי שמגיע לנקודה האמיתית מההתחלה יודע. איך אומר שלמה המלך? אבל אבלים אמר קהלת. אבל אבלים הכל אבל. כן, אז אני יודע שזה שבע פעמים. אבל אבלים אמר קהלת, אבל אבלים הכל אבל. זה שבע פעמים. אומר הגאון מווילנה, כנגד 70 שנות האדם. מה זאת אומרת? אומר אדם מגיל 0 עד גיל 10, מה הוא מתעסק? בימבה, קליקס, דברים כאלה, נכון? מגיל 10 עד גיל 20, מה אדם מתעסק? מגיל 10 עד גיל 20, אדם מסתכל אחורה, אומר, תראה, מה שהתעסקתי עד עכשיו, מגיל 0 עד גיל 10 זה היה אבל. למה? כי עכשיו שאני מתעסק בדברים יותר רציניים, כן? עכשיו לימודים, בית ספר, עניינים. אתה יודע, כשאדם מגיע לגיל 20, הוא צוחק על גיל 10 עד 11, למה? זה צחוק, מגיל 10 עד גיל 20, כשאני מגיע לגיל 20, אז גיל 10 אבל. כשאדם מגיע לגיל 30, גיל 20 נהיה אבל. כשאדם מגיע לגרבי... אומר שלמה המלך, אבל, הרי בסוף תגלה שהכל אבל. אומר, הגדלות של האדם זה אבל אבלים, אמר קהלת, אבל אבלים, הכל אבל. מההתחלה תקלוט שהכל אבל. אתה צריך להבין שמההתחלה ועד הסוף. לכן מוריי ורבותיי צריכים לדעת, נמצאים כאן בהילולה של הבבא סאלי, ואם אנחנו באמת מסתכלים על ניסים ומופתים שהיהודי הזה עשה, רבותיי, איזה עין לא ראתה אלוקים זולתך. אני שמעתי רק אתמול, אני לא אספר עכשיו הרבה סיפורים, אבל... סיפור אחד קטן ושאלה ותשובה ואני משחרר אתכם. רבותיי, הסיפור הקטן שהיה לבבא סאלי, שאתם יודעים שפעם אחת הגיע איזה אחד לבבא סאלי ואמר לו, כבוד הרב, אני חייב ילדים, אין לי ילדים, אני חייב ילדים. הגיעו איזה משלחת והיו שם חבר'ה רובם שמאלנים והגיעו לבבא סאלי. בבבא סאלי, הם דיברו עם בבבא סאלי כל מיני דברים, ואז הוא אמר, מה שאתם רוצים אני מברך אתכם. המשטרה, אין בעיה. מה שאתם רוצים אני מברך אתכם. אמרו לו, בסדר גמור, טוב, ברך אותם אחרי שדיברו ובאו וכולי. ברך אותם, ברך אותם, הגיע האחרון, אמר שבח רב, אני אין לי ילדים, מה אין לך ילדים? לקח את המים, ומילא לו בקבוק מים, שם בקבוק של מים, ומילא את הבקבוק של המים, מה נותן את זה לאשתך שתשתה את זה, ובעזר השם יהיה ילדים. עוד היום מגיע לבית, שאתה אומר, תגיד לי, עושה צחוק? מה, אין לי מים בברז? עושה צחוק? יש מים בברז, היא הייתה ממש רחוקה, רחוקה, רחוקה. אומר לה, גברת, אין לנו ילדים ב-15 שנה, ואבא בסלי, יש עליו ניסים ומופתים וסיפורי ישועות. אמרה לו, חביבי, זה הייתי לקחת את זה לעבודה שלך, אלה החבר'ה שם ששיגו אותך, שלקחו אותה, לקחו אותך לבבא סאלי, תן את זה בעבודה. אני לא מוכנה, זה שטויות, עושים את זה מהבית, כאילו, גם לא רוצה שיהיה בבית, כן? זאת אומרת, היא ממש קיצונית בזה, לא רוצה שיהיה שטויות האלה בבית, מה עם השטויות האלה, מה אתה נורמלי? טוב. אבל אתם יודעים, האישה אומרת, לא רצה להרדים האישה, יצא לעבודה, לקח את הבקבוק. טוב, הוא בא לעבודה, אמר, חבר'ה, יש כאן בקבוק מהבבא סאלי, יש כאן מישהו רוצה בקבוק מהבבא סאלי? טוב, היה איזה אחד מבוגר, בן 65, אמר לו, מהבבא סאלי בירך? אמר לו, כן. אומר, תביא בבקשה. רבותיי, טוב, בקיצור, הביא לו את הבקבוק, כל מצוין. ביניהם מוריי ורבותיי, אחרי 3 שבועות, הוא בא לבן אדם, תגיד לי רגע, הבקבוק של הבבא סאלי, מה היה? אמר לו, למה אתה שואל? אומר לו, תגיד לי, מה היה? אמר לו, מה עשו? בוא לכאן מושון. איפה הם היו? ומה הם דיברו? מה היה? אני אגיד לך את האמת. לא יודע, אשתי עשתה בלגן. אני כבר 15 שנה, אין לי ילדים. ואתה יודע, ביקשתי ברכה, ובבא סאלי נתן. אמר לו, עכשיו הבנתי את הכל. ומה קרה? אומר, אשתי בת 64 נקלטה להיריון. זה 64. הוא אומר, מה עשית לי? אומר, שמע, עכשיו בבר מצווה של הבן, אני בן 80, יחונדול, מה אני אעשה? כן? הוא לא יכול להדליק את הנר של החנוכיה, אתה יודע. הנר של העוגה. הוא אומר, אתה יודע, החתן בר מצווה, אבא שלו בן 80, חבל, נראה, אתה יודע, כמו זקן הרווקים. רבותיי, מה קורה כאן? וואי, וואי, רבותיי, איזה כוח, איזה כוח של ישועה. יש לבבא סאלי, רבותיי. ואני שואל, רבותיי, באמת שאלה, הסיפורים על הבבא סאלי, זה לא ס... ודרך אגב, הסיפור הזה המשיך, שיהודי הזה הלך והתחזק, וגם בסוף חזר בתשובה, הוא ראה את הנס, ואחרי זה גם אשתו. זה מה שאני עושה, יש לו כאן. איך יכול להיות שהניסים של הבבא סאלי, זה לא נגמר בנס, אלא אנשים ראו, ויש פה הרבה סיפורים בשכונה, גם בקריית הזו, אתם יודעים, על הבבא סאלי, כל מיני דברים, הקים אנשים על הרגליים וכולי. רבותיי, אני זה למדתי בחולון, לא בחולון היה יהודי, כן, בישיבה, רבותיי, שהוא הולך קצת, הולך טיפה בדילוגים. ופעם שאלתי למה ככה הוא הולך, אמרו לי שהוא היה נכה מושבת. וזה אחד מהאנשים שהבבא סאלי הקים אותם על הרגליים, זאת אומרת, זה בן אדם שהוא בא לבבא סאלי עם כיסא, ואמר לו, את הכיסא תחזיר לי הצרה, חביבי, אתה יכול להמשיך כרגיל. אני שואל, רבותיי, ודרך אגב, דרך הניסים האלה, אנשים חזרו בתשובה. זה מה שאני רוצה לשאול, איך הבבא סאלי הצליח שלא רק הנס, אלא גם תשובה אחר כך? איך זה יכול להיות? לא רק הנס, גם ניסים עושים תשובה? זו שאלה גדולה, יש הרבה אנשים עושים ניסים, אתה יודע, חבל על הזמן, כן? סיפרתי לכם פעם, כן, על... היה זה מקובל לך, אתה דיברת, שהוא אמר שהוא עושה ניסים. טוב, אמר שהוא עושה ניסים, אמר אני אעשה ניסים, ואתם יודעים, היו שם בקהל אנשים, המקובל הזה סתם היה, כן, בא בכמה, כן, כמה כסף אתה לוקח, כן? בקיצור, אמר אני אעשה ניסים. טוב, הוא אמר, רבותיי, נעשה כאן ניסים בזוגות, מי כאן בקהל יש לו בעיה? יצביע אחד. אומר לו, כן, מי אתה? אומר לו, אני משה. אומר, כן, משה, מה הבעיה שלך?
אומר, אני יש לי בעיה עם עוד פי. כל פעם שמגיע לעוד פי, אני אומר אותה איזה 40 פעם. שואלים אותי איך הייתה הרצאה, אני אומר את ההרצאה, פפה, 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 פצצה. טוב, זה נחמד, אבל כשמגיעים לשידוך, אתה יודע, המלצר שואל אותו, אולי את הבחורה, שואל אותו המלצר, מה אתה רוצה לכינוח? אומר, אני רוצה סופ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 
עם כזה אחד. אחד התחיל לנסה צחוק, כן, וטוב שהוא לא ביקש אפרופו, כאילו זה אפה, פה, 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 חבל על הזמן. מה זה, רפאפה לא אמר כאלה פה. בקיצור, רבותיי, חבל על הזמן. טוב. בקיצור, אמר לו, שמע, יש לי בעיה. ואני מאוד אוהב את העוד פה, מה, בר מצווה, נדלקתי על עוד פה. לא עוזב אותך. אתה יכול לעזור לי? אמר, שב, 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 אומר, חבר, אומר, קהל קדוש, אני עכשיו עושה נס. כל הקהל רואה איך משה נכנס מתחת לברוכת. אני עושה אנה בכוח עם השמות של ההוויה וכולי. משה מדבר כמו קריין בחדשות, מדבר כמו רב חיים, יבין? חבל, חבל, מדבר. רגיצו, רבו ישראל, כנס. אבל בגלל שיש הרבה אנשים, בוא נעשה ניסים בזוגות. יש בו עוד מישהו שיש לו בעיה? יצבע אחד, אומר לו, כן, מה השראה, מי אתה? אומר, אני פיטוסי. אומר, כן, פיטוסי, מה קרה? אומר, אני עברתי תאונה לפני המון זמן, ואני מצליח ללכת, אבל לרוץ, אני לא יכול לרוץ. אני רוצה לרוץ, ולא מצליח לרוץ, יש לי בעיה, ללכת לאט לאט, לרוץ אני לא יכול. אומר לו, פיטוסי, כנס ליד משה. ואני עושה כאן שם המפורש עכשיו, בעזרת השם יתברך, שאתה נכנס ככה מאחורי ההיכל, ואני עושה אנה בכוח, ואתה רץ כמו איילה, חבל, אתה רץ, תודה. מוריי ורבותיי, כנס ליד משה, ואז הוא אומר, קהל קדוש, אזרחי ישראל, כמה דקות שפיטוסי רץ כמו איילה, ומשה שלנו מדבר כמו קריין. אני רק עושה אנה בכוח, ואז הוא אומר כל הקהל, אנה, אנה בכוח, גדולת ימינך, גדולה ככה, טק, טק, הוא מעלה את העולמות, מעלה את העולמות, מוריד את העולמות, מהכתר, אבא ואימא, זב ונוקבה, מעלה את העולמות, ואז הוא אומר, רבותיי, שלוש, ארבע, ושימו לב, משה מדבר כמו קריין, ופיטוסי רץ כמו איילה. שתיים, שלוש, פלאק, פותח את ההיכל. משה, תגיד משהו לקהל, תן משהו לקהל. אז הוא אמר, בי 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 בי, פיטוסי נפל. אז מה שנקרא כאן, שתיים רעות הסמי, לא רק שזה לא הצליח, גם זה נפל, וואי וואי. רבותיי, זה המקובלים האלה, כן? אבל הבבא סאלי, כמו שהרב דיבר, הכל בכוח של התורה, איזו עוצמה אדירה. והשאלה נשאלת, איך יכול אדם כזה, כן, זה חזק. הוא שם צריך חמצן, הוא צריך חמצן, זה לא סתם. הוא עוד לפני הסוף קרס, כן, לפני הסוף קרס. רבותיי, רבותיי, שימו לב, איך זה יכול להיות? שהבסלי, לא רק הניסים, מיד חוזרים בתשובה, איך זה יכול להיות? אז בואי סיימש כמה דקות ככה, לקבל חיזוק קטן ולהוריד את המסר בעזר השם. זה השאלה, השאלה פשוטה נכון, איך מהניסים של הבסלי, אנשים אחרי זה גם חוזרים בתשובה. מה קרה? מה היה שם? ואדם בא מחלל שבת, בוא נשמע, אתה רוצה את זה שמור שבת? שומר שבת, שומר שבת, ואז גם חוזר בתשובה. זו השאלה. אולי שאלה שנייה, שקצת אני אוהב להשחיז את הרעיון. שאלה שנייה, אתם יודעים, שמות זה דבר שהוא מאוד מאוד גדול ביהדות. הגמרא מסכת ברכות בדף ח', הגמרא אומרת, לכו חזו מפעלות אלוקים אשר שם שמות בארץ, אומרת הגמרא, אל תקרא שמות אלא שמות. האריז"ל כותב, בכמה מקומות, שהשם של האדם זה רוח הקודש, האבא קורא לילד לבן שם, זה רוח הקודש. זאת אומרת, שקוראים לבן אדם אברהם, יצחק, יעקב, זה לא סתם, רוח הקודש בא לאבא ולאמא, כך אומר, לכו חזו מפעלות אלוהים, מפעלות, השם של האדם מרבנו אריז"ל זה מפעלות אלוהים, שקראו לאדם שם, זה השם שלו, זה משהו רוחני, זה השם של האדם. רבותיי, כתוב את דברי חיים מצאנז, זה אדמור גדול, שיושב סנדק, לא אומרים לו את השם, הוא היה אומר את השם לבד. מה הוא עושה? הם אמרים את התלית, בזמן שמגיע הקטע של אבי הבן, אומר, צריך להגיד את השם, אבי הבן אומר, הרבי יגיד, הרבי אמרים את התלית שלו, מסתכל על הילד, לפי הפרצוף אומר, זה מוישי, זה חיים, זה זונדל. והאבא מתעלף, מה קרה? אומר, גבודה וחדת, זה בדיוק השם שרציתי לתת. רוח הקודש, רוח הקודש שנזרקת באבא, והרבי רב חיים מצאנז, הוא ראה, הוא ידע, הוא שמע. רבותיי, תראה איזה שם, איזה קדושה, היה לדברי חיים, שהדברי חיים יודע מה השמות. רבותיי, אם הדברי חיים מצאנז ידע את סוד השמות, אז אמרם, אבא של משה רבנו, לא ידע את סוד השמות? בטח שהוא ידע, קרא לו שבעה שמות. שבעה שמות למשה רבנו, טוביה, טוב לישראל, גדור שגדר פרצותם של ישראל. כמה שמות?
ומכל השמות שמשה רבנו, שאמרם קרא, איך אנחנו קוראים לו משה, מי קרא לו משה? זה שם מודרני, של בתיה. זה שמע השם כאילו צפוני, למה משה? כי משיתי הוא כזה, היה כזה נחמד כזה, חמוד כזה, פשוש כזה, ומשיתי אותו כזה. כאילו משה, עליו, משה, הלו, מה הולך כאן? אתם יודעים, אצל הספרדים, אצל אשכנזים, סליחה, הם עברו הרבה שואה והשכלה ובלגן שלהם, לכן אצלם, יש להם מאוד מאוד גדר, ודברים מסוימים. אתה יכול להיות אשכנזי, שיא המודרני, כן? יש לו תספורת של אדמור מקלמנטינה, אתה יודע, הולך עם פטריה ברחוב, כאילו עכשיו קמים לפטריות שהכל נהיה בדברו, חמוד כזה, כן, הולך ככה, עם מכנסיים צמודות שהוא לא יכול ללכת, הוא רק קופץ, משהו כזה, נחמד כזה, אתה רואה אותו ככה, בלי גרביים, או עם גרביים שגנב לאיזה תינוק גרביים, כן? גרביים של חתחתול, בקיצור, אתה יודע, בן 40, והבן שלו הקטן גם, אתה יודע, עם מדרגה, עם פטריה כזה, ואשתו עם פעת פה, עקבים של נמרוד הרשע, שאם היא רוצה להתאבד, היא קופצת מהם. איפור כערתו בשבט, פרסומת של טמבור, חבודה של טבס. בקיצור, היא עושה, רק חסר לה בטטב, היא כמו פיה רעה, עפה באוויר, חבל על הזמן. ואתה אומר, איך קוראים לה, לילדה שלך? הבת שלי? וכולם מודרניים. קוראים לה, פרידי מלכי, נחמי ציפי. כן, אבל מי זאת? מי מהם זה היא? זה כולם, היא ביחד. תגידי מה, היא עובדת במשרד הפנים? מה קרה? מה נסגר שם? מה קרה? לא, זה השם. מה היה? יש משהו מיוחד בשמות. מה קרה? הם לא משנים שמות. התהפך העולם אצל אשכנזים, לא משנים שמות. גם החבר'ה הכי מודרניים בעולם, שם של אשכנזי, לא תשמע אשכנזי, חרדי מודרני, יוגב, לא, אין. מה תשמע? אברהם, יצחק, מוישה, סחר מאיר, דברים כאלה. ספרדים, פחות. למה? כי הספרדים לא עברו מה שאשכנזים עברו, לכן יותר זורמים, כן? לכן אתה יכול לראות אברך, אתה יודע, עם זקן רציני, ככה מקבד, ככה חבל על הזמן. איך קוראים לבן שלך? הבן שלי, גיא. ואיך זה, יוגב, למה? כי בדיוק שנולד יוגב, הלכתי חומוס לנגב. אתה יודע, שוב דברים כאלה, אתה יודע, כן, אתה יודע, לא כזה קשור, אתה יודע, כן, אבל נחמד, שנולד יוגב, חומוס לנגב, שנולדה ימית, הלכתי להשקיעות הכלנית, שנולד יואב, הלכתי להוציא את הכלב ולאשר יצר לכלבלב, וקיצור, אתה יודע, דברים כאלה נחמדים, כל מיני שמות בלי משמעויות בכלל, אבל אתה יודע, כן, אורי, ליאל, גאיה, מאיה, פפאיה, זמזום, תנשמת ולטאה וחומץ, אתה יודע, שמות כאלה, זה אצל החבר'ה שלנו, רבותיי. טוב, אני שואל שאלה, רבו ישראל, אם אברהם נתן שם למשה רבנו, זה היה שם רציני ביותר, אברהם יודע מה הוא עושה, זה היה שם רציני חבל על הזמן, למה התורה לקחה את השם של בתיה? אז שתי שאלות, אני לא מכביד היום, שתי שאלות פשוטות מאוד, שאלה ראשונה מה שאלנו? מה הייתה השאלה הראשונה? לא כולם ביחד, קשה לי שצועקים. באיזה מקום קיבל משה את לוחות הברית? נו, קדימה. שאלה ראשונה, איך הצדיקים עשו ניסים? הוא שואל, איך פיטוסי נפל? הוא שואל, איך חזק? הוא אומר, איך פיטוסי נפל? זה חזק וזה חבל על הזמן. טוב, שאלה ראשונה, איך יכול להיות שהצדיקים עשו מופתים? ומהמופת הזה מה קרה? ושאלה שנייה, למה משה רבנו השם נקרא? על בתיה. אמרם הביא לו שבע שמות, כן, שבעה שמות שכל אחד מהם הוא על פי שורש נשמתו, למה לא נקרא לו ככה? עד כאן רבו יש שתי השאלות. אני רוצה להביא שתי תירוצים יפים, קצרים, ממש, אני יודע שבוחר מאוד, יש פה בחורי ישיבות צריכים מאוד בחר, ואברכים, וכולם, אני ממש אעשה את זה קצר וקולע, אבל רבו יש קחו את המסר איתנו ביחד בסייעת הנשמיה, שתי שאלות, אני מתרץ אותם בעזר השם ברך, בשתי אופנים. אופן אחד רבו יש סיפור מהרבי מללוב, היה רבי מללוב, היה קודש קודשים, הוא היה ענק, ענק הענקים, המשה מורתכי מללוב, הוא היה צדיק יסוד עולם. קדוש וטהור, הוא היה מחזיק ביד שלו, שם כפפה ורק, הוא אומר, הוא לוחץ ידיים מכפפות, למה הוא פחד שאנשים שלהם קליפות ודברים כאלה? כל הכפפות, פעם אחת לחץ לו איזה מישהו את היד, הוא אמר, יו, איזה טומאה יש לו, גם עם הכפפה אני מרגיש את הפגמי עיניים שלו, גם עם הכפפה, הוא אומר, קדוש וטהור, הוא היה ענק, היה בודדים שהיה מוציא את היד, את הכפפה ונותן להם יד, אחד מהם זה הרב ניסים פרץ, תצל, שהיה מגיע אליו, והיה מוציא, הוא אמר, זה יהודי שהוא היסוד, כך הוא אמר, הוא היה קורא ליסוד של הדור, שרב ניסים פרץ, ידוע כל התיקונים שהוא עשה, כל העניינים, רב ניסים פרץ היה קודש קודשים, לא סתם הוא נפטר בשובבים, זה היה כל החיים שלו, כן, זה הרב מללוב. יום אחד הגיע איזה חסיד הרב מללוב, כבוד הרב, אל תשאל, מה קרה? אומר, הבן שלי, חסיד, הלך לרוס הארץ, אמר שהוא הולך ללמוד, אני יודע מה קורה ללימודי אוניברסיטה ומכללה, והוא מספר לי שהוא חוזר והוא נשוי עם מי? עם גויה, הוריד את הכיפה, הזקן, הפאות. כבוד הרב, מה אני עושה? אמר לו, עדיין לא התחתנו. הוא אומר שהוא חוזר ורוצה להוריד את הכיפה ולהתחתן איתה. טוב, הוא חזר באמת עם הגויה הזאת, הוא רצו לגור בארץ, ואבא התחיל לבכות, מה אתה עושה? תגיד לי, אתה עושה צחוק?
אתה גדלת אצלי, נולדת בשכונה חרדית, גדלת בתוך סרצ'ון, איך אתה ככה נראה, זה צחוק, מה לך ולזה? תגיד לי, מה לך ולזה? מה השטויות האלה? אומר לו, אבא, אל תחפור, תפסיק, תניח לי בשקט, אבא, הכל בסדר. בקיצור, אבא התחיל לבכות, הלך לרבא. אמר לו, רבא, מה אני עושה? הוא רוצה להתחתן עם גויה? אמר לו, רבא, קרא אליי, תביא את הילד אליי. טוב, הוא קורא לילד, מגיע לרבא מיללוב. ראי ורבותיי, יאי, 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 מגיע לרבא מיללוב, יושב איתו שעה, ואבא בחוץ אומר, זהו. בטח הרבא עכשיו מפרק אותו, חבל הזמן. בטח הרבא שם אותו על השולחן, וטק, טק, טק, וחותך אותו חתיכות, וגד גידו דיגודנו, טק, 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 נגמר. טוב, הוא יוצא אחרי שעה, חוייך. אומר לו, לא בלי הכרך היה. אומר לו, אבא, אחלה רבא, אחלה רבא, באמת, זה רבא של השמחות והגיל, באמת, אחלה רבא, אין כאלה רבא בעולם. מה, אומר, דיברנו, צחקנו, היה כיף, היה נחמד. אומר לו, בסדר, היה כיף ונחמד. אבל הוא לא דיבר איתך על השיקצה מיקצה, מלח מים, אין טרחטן דה מוכטן דה פון טרחטן דה זוי חיזרן דה טרחטן דה שפיצן טרחטן דה כפה אין דה פייסן דה דריך, אין דה מספרת אין דה אף אין דה טרחטן דה מוכט. אמר לו ווס, אמר לו טוס, בעיניים, איך? אמר לו, לא הוריד לך את הרגל? או אולי אפילו את הנעל? לא, זה מזכיר לי. איזה אחד ישב בבית חולים, לא עלינו. כן, פרסי אחד. בין איזה 60 ככה בערך, ישב בבית חולים. וכירוגי, פתאום הוא שומע בארבע לפנות בוקר, רופאים ליד החולה שלידו, ואחד רופא אומר, אוי ואבוי, קרדנו את הרגל לא נכונה. יא בויה, יא צ'יצ'ו, יא שאווה, מה עושים? הרופא, הפרופסור אומר, טוב, מה עושים? אומרים, מה עושים? צריכים לחתוך גם את השנייה, ואז רואים שיש תזוזה במיטה של הפרסי. אומרים, כן, מה אתה רוצה? אומר, סליחה, בבא, אני שואל. שאל אותו מה עושה עם נעליים שלו. אתה יודע... עד עכשיו, כן, עד עכשיו היה אחד, היה שעה, כן, אבל עכשיו אתה יודע, אחרי הכל, שאל מה עושה עם נעל שלו, כן, אם הוא חייב להישאר עם נעל, טוב, וקיצור רבו ישראל שבו טוב, אמר לו הרבא, תגיד לי רגע, תגיד לי שנייה אחת, מה, הוא לא פירק אותך על הגויה? אמר שום דבר, לא דיבר איתי מילה על הגויה. אמר, בסדר, טוב, קיצור רבו ישראל, התלמיד הלך לרב, הרבא, לא רוצה להתערב לרב, אתה מכיר את הרב, חבר'ה, לא מתערב לרב, אבל למה הרב עושה ככה? למה הרב עושה ככה? כי אתה יודע, מלא, למה הרב? הרב יודע זה נגד כולם, למה הרב עושה? קיצור, אמר, לא מתערב לרב, אבל למה הרב לא טרחתם נמוכתם נשפיצים לקרופים דפנים? למה? אמר לו, הרבה, הכל בסדר, אמר לו, הרבה, שום הכל בסדר, רוצה להתחתן איתה, ותקרא לו עוד פעם, קרא לו עוד פעם, ושוב פעם, יצא מחוייך, אמר לו, כבוד רב, עוד פעם יצא מחוייך. ברוב שהוא ככה מרגיש איתך זורם, הוא בטוח גם שתבוא לחתונה, אתה יודע, הוא מרגיש שאתה בסדר קידושין גם, כן? אמר לו הרבה, אתה פשוט לא הבנת, הוא בכזה מצב ירוד, שהוא הרבה זה פשט, כזה מצב ירוד, שגם אלוקים ירד, יגיד לו, את חתן איתה, הוא לא ישמע לו. הוא כזה מצב, הבן שלך יגיע לכזה מצב ירוד, שגם אלוקים ירד למטה, הוא לא ישמע לו. אומר לו, אז מה אתה עושה רבה? הוא אומר, אני רוצה שהוא יאהב אותי. שהוא יאהב אותי, יש כלל, רבו יסשמו את הכלל. שאוהבים קדושה, שאוהבים קדושה, שונאים טומאה. מי שאוהב קדושה, הוא מיד לאט שונא טומאה. לכן אני רוצה לחבר אותו אליי. הוא אומר, אני לא יודע מי אני, אחרי רבי לא. אומר, אני אוהב קדושה, אני אוהב. יהיה לו גם אהבת קדושה, הוא ידבק בקדושה. שאוהבים קדושה, שונאים טומאה. רבי ישראל, מותר לציין שאחרי חודש הוא עזב אותה לגמרי. הוא אומר, לא יודע, משהו נחסם לי, משהו בצ'פלקה של הדרבקה, עבר לחלאולה ונחסם לי משהו באינדיבידואל, באינטלקטואל, באינפנטיל, משהו נסגר שמה. רבי ישראל, והוא הצליח לפרק אותו ממנה, ולמה? שאוהבים קדושה, לא אוהבים טומאה. רבותיי, יש כלל, כלל יסודי, אהבה היא מעבר הכל. ולכן אומר בחיים שמולביץ, למה זכתה בתיה שמשה רבינו נקרא על שמה? כי הייתה שם אהבה, היא ירדה, והרוחם הקדוש כותב, הרי הייתה על שפת היור. הייתה על השפה, איך זה הגיע פתאום ביור? אומר הרוחם הקדוש, מכאן למדו שהיא באה לרחוץ והגיעו לבית אביה. למה? היא באה להתאר, ולכן הוא כבר, היור זה עבודה זרה של מצרים, ולכן אחותו לא רצה לשים אותו ביור, היא שם אותו על שפת היור, אבל כשהגיעה בתיה, היא באה לתאר את התומה, לתאר את התומה, משה ראה ביור, היא עשתה את זה מאהבה, היא שלחה את היד, הגמרא בסוד ל"ו, היא שלחה את היד, ולכן שעושים דבר מאהבה, יש לו כוח, שעושים דבר מאהבה, יש לו עוצמה אדירה, רבי שימו לב טוב. על פי זה, זה תירוץ ראשון. מה התירוץ? איך זכה אבא בסלי שכולם חזרו בתשובה? התשובה, כולם התחילו להתאהב בו. הוא עשה לי נס. הוא עשה נס. תראה מה זה. הוא הקים את הילד על הרגליים. הוא הקים את בעלי על הרגליים. הוא זיכה אותנו בילדים. שמתחילים לאהוב קדושה, שונאים טומאה. ולכן הצדיקים האלה לא רק עושים נס, אלא אחרי הנס גם חוזרים בתשובה. זה פשט פשוט ויפה. זה הפשט הראשון, רבו ישראל. שמעו את הפשט השני בקצרה, בקצרה, בקצרה. רבו ישראל, הפשט שני.
גם הפשט הראשון הוא קצת ארוך, אבל כאילו אפשר להאריך בו, אבל אני מספר עליכם שתאריכו את זה הלאה. בואו נעבור לנקודה השנייה. אבל זה הנקודה השנייה, זה אש בוערת באוויר, אבל הקדמה של שאלה. אתם יודעים, בפרשה מכת חושך. בא פרעה, כבר פרעה מסטול, כבר מרוב מכות, פרעה כבר לא נושם. פרעה, אתה יודע, כאילו, אתה יודע, הוא כבר נמצא כבר לא באזור, הוא כבר לא מתקשר, הוא כבר לא מתקשר, חבל על הזמן. אתה יודע, זה מזכיר לי, בעולמות של בני ברק, אתם יודעים, בבני ברק אין לנו בעולמות מזרקות, זה יוצא מהביוב, אתם יודעים, זה יוצא מהביוב ככה. עכשיו, לפעמים, אתה יודע, לפעמים רואים איזה ראשי ואחד רציני, אתה יודע, שהוא רציני וחושוב, פתאום, אתה יודע, עושה חופה בהתלהבות כאילו ברסלב, אתה לא מבין מה קורה. אני בהתחלה לא הבנתי מה זה התופעה, אתם יודעים, בדרך כלל שיש חופות, שיש חופה, אתה יודע, של ספרדים, אז זו חופה שמחה. פייטנים וכולי, באים, אתה יודע, חבר'ה ככה, כמו די נשמן ככה, תופס את הרמקול, וסברי, מרנן, מרנן, מורד האמונה, יש שמחה. פתאום מביא איזה, יעמוד המשגיח של החתן, ואז הורס את כל השמחה. ברוך אתה מוינוי, מלך אילום, דיין האמת, אי בוא יראה, פרי הגובה. אתה שומע את הספרדים, שמע אחי, יש מצב שחרר אותו, אתה יודע, הוא עושה קצת מנחוס פה בעסק, יש מצב שחרר את המחוס, אתה יודע, הוא מכניס כאן אנרגיות שליליות, אתה יודע, עד עכשיו היה נחמד כאן, הוא מביא קצת, אתה יודע, זה עושה רע, עושה רע, עושה רע. אתם יודעים, בשולחן ערוך, יש כל מיני סימנים, נכון? עכשיו, סימן רשע עין א', דיני קידוש, נכון? סימן אחרי זה, מה זה? רשע עין ב', זה גם קשור, איך אומר, לא אומרים רשע עין ב', כי זה רעב, משנים, עין רשע ב', כן? תמיד ככה משנים. אותו דבר, אצל האשכנזים, שמגיעים לסימן שין ממחת, הם משנים את זה. כי אסור להיות שמח. לכן, חושם או משהו כזה, כן? שואלים בלגן, לכן משנים את זה, כן? סתם אתה מחייך? מה קרה? על מה אתה עושה? לא חיוני. רבותיי, ישבו טוב. זה שיש חופה, ודרך אגב, זה גם הפוך. אם יש חופה של אשכנזים, שהיא מלכותית, פתאום מה ספרדי אחד הורס את הכל. את הכל, ברוך אתה מוינוי, משמח. משמח. שמח, הוא שם וקלו, פתאום בא איזה ספרדי, הורס את הכל, שמח, שומע את החבר'ה, מה זה פה אחי, מה זה מואזין, מה זה הדבר הזה? מלח מים, מי הביא אותו לפה, תגיד לי, מי הכניס את הפרנקיאדה הזאת לתוך החופה שלנו, איך זה נכנס, תגיד לי, איך זה קרה? איך זה קרה? מי אחראי לפרנקיאדה? רבותיי, אבל פתאום אתה מגיע, אתה יודע, לרבונות בבני ברק, לכל מיני אולמות בבני ברק, כן, חלה וכל ה... פתאום אתה רואה, גם רב אשכנזי בהורות, זה מהחומר של הביוב. פתאום נכנס כבר, בדוק, אין מצב, מה ראשי וקופץ, זה מה קרה? זאת אומרת, יש שם חומר רציני, זה יותר מהמזרקות שלנו, חבל על הזמן, יש שם משועת. וגיצור רבות, ישבו טוב, ישבו טוב. אז יש פה שאלה גדולה. משה, פרעה כבר היה מסטול, מת, מת. הגמרא מסטול מאוד קטן, דזיין, פרעה היה עמה. כמה זה עמה? 48 סנטימטר. פחות ממטר, כמובן, פחות מחצי מטר, כן? מזה יצא המושג, לא רואה אותך ממטר. כאילו משה רבן אמר לפרעה, אחי, אני לא רואה אותך ממטר, משמע, אני פחות מ... זה במובנה, זה לא בכוונה. ואתה יודע, פרעה, כזה גמד עם דלדול של במפרס, ככה, יושב ככה, מסכן, בהליכון, כבר גמור מכל המכות. ואז מגיע משה רבנו, מכת חושך, הוא אומר, לפני החושך, הוא אומר, אחרי אחרי מכת חושך, אומר לו, משה רבנו, אני הולך, לך, לך, לך גם נערנו וגם זקננו, לך, את כולם, קח גם את חמותי, לך. אומר לו, אומר אני אלך, אבל אתה שכחת שאנחנו חרדים. אומר, מה אתם רוצים? אומר לו, מה עם הכסף, דוד? כמו דוד רואה, הוא לא חש בטוב. מה עם הכסף? אני שמעתי שיש לך גם צון ומקנה. פרעה, כמה שהיה מסטול מת בכל הקטע של המזרקות? אומר לו, לא, לא הולכים. אמר לו חביבי, לא רק שאנחנו לוקחים, גם אתה תיתן לנו בהמות וצאן ובקר, כי אנחנו לא נדע מה נעבוד השם עד בואנו שמה, אנחנו לא נדע מה נעבוד השם עד בואנו שמה. ואחר כך יש את הסיפור של הרב צדקה, הרב צדקה פעם אחת אמר, פעם אומרים שהרב צדקה ככה דיבר, וכי הגיע לפסוק הזה, ואנחנו לא נדע מה נעבוד את השם עד בואנו שמה, רואים שהוא ככה נכנס ככה ליערות, אמרו לו כבוד הרב, מה קרה? אמר, תסתכל בחלון, הוא נקי, אמר כן, תקרב לחלון, תיגע בו, תראה מלא אבק. אומר, לפעמים בן אדם חושב שהוא צדיק, צדיק. שאלה למעלה, יראו לו, שמע, לא היית כזה צדיק. ואנחנו לא נדע מה נעבוד את השם עד בינו שם, עד שנגיע למעלה לשמיים. מה שם נדע? אמר לו, אנחנו לא יכולים לדעת מה יהיה. לכן צריכים כל יום ללמוד מושג, כמו שהרב מלמד אותנו, להכניס הרבה מוסר. בקיצור, רבו יסי, שימו לב טוב. אז פרעה אומר לו, שמע, את הבהמות אתה משאיר. משה רבנו אומר לו, אין בעיה. אין בעיה. אתה לא למדת עדיין, היה גמד. עדיין לא למדת, היה מטר ושי, אתה עדיין לא למדת, אין בעיה, אתה תראה חונדול בן חונדול, אזרחי ישראל, אנחנו יוצאים למתקפה, מכת בכורות, כל הבכורים מצביעים מחל. אבל
רבותיי, ואתם יודעים, מכת בכורות זו הייתה המכה הכי גדולה שיש. איך אומר הזוהר, השראת שכינה, שהמכת בכורות נקראת השראת שכינה. מה, זה הקדוש ברוך הוא יורד למצרים, וואי, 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 והגידי כל בכור, וואי. הניסה אלוהים לקחת לו גוי מקרב גוי, לבוא לבית, מי כאן גוי, מי יהודי, מי בכור, וואו. רבותיי, שואל רב שלמה קלוגר, כל זה בשביל הבהמות. תגיד לי מה, כל המכות האלה, על מה? על בהמות? באמת? היה בהתחלה דם, צפרדע, כינים, אבל כל המכות האלה, על מה? על בהמות? מה קרה? מה העניין כל הלחץ? כל הבהמה? על בהמות, שיצאו בלי הבהמות, נו באמת? חסר לעם ישראל במדבר דברים? היד השם נקצר? כל זה בשביל הבהמות? איי, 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 רבו ישראל. יש כאן פשעת שאני באמת מתרגש להגיד אותו. פשעת שהשבוע ראיתי להתרגש להגיד, רבו ישראל, יש פה פשעת אדיר ורב. לפעמים יהודי בא לדרשה של הרב, ימי רביעי. אבל אתם יודעים, הרב נותן כאן אש. אבל שיוצאים לרחוב, הרחוב גם נותן אש. הרחוב מציע מזומן. ואז אנשים יורדים לדרגות. ומה שנקרא, שולט כאן ברוח, יש כאן רוח, חלק משכן רע. חצק הלוי שתנה אומר שהרוח טומאה עוברת בחלונות אפילו, עד כדי כך. שיש בן אדם, ולכן שבחלוקת הבית, עושים חלוקת הבית, מיד מדייכים וכו', ולמה? שולף, יש רוח רעה. יש ברחוב, לצערנו הרב, רוח רעה, בעל הלשם, סבא של הרב הלשם אמר, שבדור האחרון ירדו מבול. מבול, הוא אומר, מבול של כפירה ושל טומאה ושל בלגן. ורואים את זה עכשיו, רבי ישראל, זה לא יומן כי יסופר. זה לא יומן כי יסופר. כן, ברור ופשוט שמה שיש פה זה ניסים, כן, ברור. התקשורת איתם, כולם איתם. אתה יודע, דבר של יום, הם אומרים לך זה לילה. והם שחררים אותך שזה לילה. ומי ששומע אותם מקבל ערס. גם אם אתה ירא שמיים תשמע אותם, אתה נכנס, הערס נכנס. וזה ניסי ניסים, איך מהשמיים אלוקים מגלגל, שעם כל זה, השתבח שמו לעד, בסוף אוכלים להם את הכל, כן, זה מזכיר לי. אבל זה קניבל אחד, הגיע לטיש. קניבל נכנס לטיש. קניבלים אוכלים בלעדיים, כמו שאתם יודעים. והוא רואה שם בשר בשר, שם הרבה חסידים. הוא אומר, שמע, אחי, יש פה סעודת הושע בן בארי, תראה כמה חסידים משהו הולך כאן, חבל הזמן. תראה מה שהולך פה, חבל הזמן. בקיצור, הוא רואה כאן מלא חסידים, אתה יודע, זה רציני. אבל זה קניבל אחד, ילד. אמר לי, אמא, אני לא אוהב אורז. אלא סרחה, תהיתי. אמר לה, אמא, אני לא אוהבת סבא. לא אוהבת סבא. אם אתה טוב, תאכל רק את האורז, מה אתה רוצה, כן? אתה לא חייב לאכול גם סבא, כן? תאכל רק את האורז. בקיצור, הקניבל הזה נכנס לטיש. הוא רואה, פתאום קלט שם איזה אחד על הפרן שזה יושב, איזה 180 קילו. נולד, 24,900. האחות אמרה, נא לצאת אחד אחד, זה דרך הרציני. אולי למשקל מוציא לו פתק, המשך יבוא אחד, אתה יודע, זה רציני, שרירי כזה גדול. הקניבל קורא לטבח, אתה רואה את זה למעלה? תביא את המנוף, קח לי אותו ישר לסיר. תביא את הסיר. ואני אוהב אותו, שים לי אותו במרק מעודה, עם מלא תפוחי אדמה מסביבו. אמר לו, בסדר, הלכו, הביאו גרר ליד הטיש, עשו חור ככה בזה. עכשיו, מסכן החסיד בדיוק, חילקו את הקוגל, זה בדיוק היה הזמן של הקיגל שמחלקים. אתה יודע, עם הזקים, יש לו בכיס, יש לו מזלג, תמיד יש להם מזלג בכיס, דילמה יתרה מאיזה קיגל בין השמשות, חבל, מה קרה? ישר ככה, אתה יודע, יש להם תמיד איזה מזלג ככה בכיס, ככה, מסודרים, חבל על הזמן. ואמר חביבי, הדעת עושה חור, מסכן החסיד הזה, פתאום, מה קורה, מה קורה פה, מה קורה פה, הלו, מה קרה, מה קרה, פתאום קולט שהוא נכנס לתוך רשת, מה קרה כאן? מישהו יכול להסביר לי מה קורה? אמרו לו, זה כל בסדר, אומר, גוצ'אבס, גוצ'אבס, אבל מה קורה? הוא רואה, מובילים אותו למטבח של הקניבלים, ואז שמים אותו בסיר ענק, סיר ענק. ואז הקניבל הראשי אומר לטבח שלו, שוב פעם אני מזכיר לך, תעדה לי אותו עם מים, הרבה רוטב, תערבב אותו לאט לאט, עם מלא מלא תפוחי אדמה. לאט לאט. תבשל אותו לאט לאט. טוב, החסיד בפנים, נכנס, היה בתוך זה מקווה. טוב, נכנס, אומר, מקווה, אתה יודע, אומר, אתה יודע, תבלינים תמיד יש במקווה, יש הרבה תבלינים במקווה, כן? אבל דמוכי אדמה זה חידוש, טוב, אומר, יכול להיות שמקווה מתפקדם, יכול להיות מקווה ריין. בקיצור, רבותיי, שימו לב טוב, נכנס לשם בפנים, ומתחיל להרבה אותו לאט לאט. ההוא, הקצין, חוזר אחרי שעה, רואה את ההוא, טק, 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 טק. הלו, אמרתי לך לאט לאט, הוא אומר, עשיתי לאט לאט, הוא גמר לי את כל התפוחי אדמה, חבל הזמן, כן, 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 כן. עשיתי לאט לאט, נגמר הכל, הוא גמר הכל, חבל לך על הזמן. רבותיי, מסכנים, כמה שהם סובבים, אוכלים להם את הכל, חבל הזמן, כמה שהם סובבים. שנה שלמה דיברו על חד פעמי, חד פעמי, בום יורד. עכשיו הישיבות, עוד מעט אברכים, מקבלים כפול,
עוד מדי אבריך הייטק, אתה יודע, אבריך אבו לכולל, עם תיק ג'יימס בונד וקלסר מאור, אומר, הוא יעשה פרסומת, חבל, פרסומת לקלסרים, חבל הזמן, חכה לאט לאט. יש שורים שאפילו ליברמן מחפש כולל עכשיו, חבל הזמן, השתבח שמו לאט, השתבח שמו לאט. שעה והם יראו בעזרת השם יתברך, מה זה, כמה שהם מתגלגלים, זה חוזר להם, הם לא קולטים, יש בעיה, לא קולטים, אתם יודעים איזה אחד, אבל עד נגריה, וסכן, הנגר לא שם לב, פלק, הוריד לו את האוזן, אמר לו, יא משוגע, אני בלי אוזן, אמר שפעם מצטער, לך לרופא, אני שלם, הלך לדוקטור אפו וזנגרון, אמר לו, וואה, נראה שהמצב חמור, קודם כל נוריד לך את השנייה שיהיה איזון, טוב, בקיצור, בוא כנס לחדר, תצוגה של אוזניים. אומר שהזוג אוזניים של אשכנזים זה 10,000 שקל. הוא אומר, 10,000 שקל יקר? הוא שמע, זה אשכנזים. זו אוזן חדשה, בקושי שמע צעקות. זה רק שבא, נונו, נונו. בחיים לא תבין מה זה הנונו הזה, כאילו, נונו, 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 מה, נונו, כאילו, אתה יכול להיות שזה גם כללה, אתה לא יודע מה, נונו, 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 פתאום רואה, אוזן מרוקאי 12,000. אומר, 12,000? אומר, כן, זה סולם גבוה, דציבל גבוה. זה איך שהם נולדים, כאילו, מזל טוב! אלו מסכנת, עוד לא זז, חבל הזמן. הייתם פעם בהשכרה של מרוקאים, רק מביאים את האוכל, הרב מיותר שם, כן, הרב לא קשור לכלום. עכשיו, לא שהם אוכלים, רוצים שיהיה לו יחסל, שים לו! הלו מוניס, מזל, שימי לו! אתה בסדר, יש לו, יש לו! למה את צועקת? לא צועקת! היא לא צועקת! ואיזה בלגן! ועצבנים על הרב, למה הוא מדבר ברמקול? כאילו, הרב השם, למה אתה מדבר? רבותיי יקרים, בקיצור, זה אוזן יקרה מאוד, דציבלים חזקים ביותר, 12,000. יש שם אוזניים של התימני, גם 8,000 מקובן, עשו את זה יפה מקובן, הם מבצק, באוזן מאוד מאוד יפה. אוזן של פרסי גם, היה איזה מבצע יפה, ופתאום הוא קולט אוזן, אוזניים של, זה אוזניים 50 שקל. אומר, 50 שקל? אומר לו, מה זה? הוא אומר, זה אוזניים של ערבי. אומר, אוזניים של ערבי, 40 שקל, 50 שקל? אומר, שמה, אני אברך, יש הנחה? אומר, יאללה, 2:20. אומר, תגיד לי, זה יפה, זה טוב, אבל סליחה שאני שואל, זה עובד? אומר, עובד מצוין, שומעים חבל על הזמן, שומעים את זה רציני, שומעים את זה בסאווה, שומעים את זה, שומעים טוב. אמר לו, בסדר גמור, בקיצור, מוריי ורבותיי, תשמעו טוב. והנה, הוא שם אותו, אומר, טוב, אני אשכה ניתוח, אתה חוזר עוד שבועיים לביקורת. הוא חוזר אחרי שבועיים, אומר לו, דוקטור, שתהיה לי בריא, מה עשית לי? אומר, מה קרה? שתהיה לי בריא דוקטור. ומה, אתה לא שומע? אומר, שומע מצוין, אבל לא מבין כלום, זה בעיה. לא מבין. שומע מצוין, שום דבר לא, אני לא מצליח להבין, זה בעיה. רבי ישראל, הם לא מצליחים להבין, הם לא מצליחים להבין, אבל יש כאן משהו מיוחד. יורד כאן, אני מסיים, יורד כאן מבול של כפירה, מבול של טומאה. אבל רבי ישראל, יש פשט. איי, איי, איי. אני רוצה לחזור על השאלה שנזכור. רב שלמה קולגי שאל, איך יכול להיות שמכת חושך? שמכת חושך, בשביל מכת חושך אלוקים עשה את מכת, בשביל הבהמות, סליחה, אלוקים מוריד את מכת בכורות. מה, בשביל בהמות, אתה מוריד מכה כזאת גדולה כמכת בכורות? וואי ורבותיי, איי, איי, איי. אומר רב שלמה קלוגר, יבוא דור, תקשיבו טוב, שהאנשים יהיו כמו בהמות. יבוא דור, שהאנשים, למה מכת בכורות? היא בשביל הבהמות, כי יבוא דור שיהיו כמו בהמות. אבל מי שיחזור בתשובה בדור הזה, זה יהיה כמו בהמה שעמדה על הרגליים. אומרים שהבעל שם טוב יעשה קבלת שבת, אומרים שהבהמות היו עומדות על הרגליים, ככה מספרים. זה ידוע בספרי החסידות, שהוא יעשה קבלת שבת, הבהמות היו עומדות על הרגליים, גם עולות בדרגה, גם הבהמות היו עולות בדרגה. הוא אומר, ומי, ובשביל אותם אלה שחוזרים בתשובה מהבהמיות הזאת, הקדוש ברוך הוא עושה מכת בכורות ומביא שכינה בשביל הבהמות. היי, הרבו ישראל, מי שייצא מהבהמיות הזאת, לעמוד על הרגליים, להגיע לשיעורי תורה, לשמור על העיניים, ללמוד תורה בהתמדה, מי שייצא מהבהמות, השכינה תירד עד אליו. להראות לך שאלוקים גם לבהמות דואג. אני מחכה לבהמות האלה שיחזרו בתשובה, ככה אומר רב שלמה קלוגר. לפי מה שאמרנו, זה מצוין טוב מאוד, למה? שברגע שאדם עושה מסירות נפש, ידוע דוד המלך, אמר לו, הקדוש ברוך, אתה לא יכול לבנות בית המקדש. אמר לו, ריבונו של עולם, למה? אמר, יש לך דם על הידיים. אתה, דוד המלך היוצא למלחמה, הגמרא במסכת מועד קטן, דזיין ומודבד, אומרת הגמרא, אלך הזה דוד, היושב בשבט אחכמוני, אומרת הגמרא, היה יורה חץ, הורג 800 איש, 800 איש בחץ אחד. אז לכן, בגלל שהרקת, אתה לא יכול לבנות בית המקדש, יש לך דם על הידיים. כולם שואלים, אני לא מבין, מה, דם על הידיים, אז זה עבריין חס וחלילה? הוא שאל את ההורים והתומים, הכל בקדושה ותאורה. אז רב חיים שהוא לא יצא מה נכון, אבל בן אדם לחברו זה בן אדם לחברו. אבל רב יגן אומר, לא, לא, לא הבנת.
דוד המלך, אתה יודע למה אתה לא בונה בית המקדש? כי יש לך דם על הידיים, דם זה מסירות נפש. גלוי וידוע לפניי שהמקדש הראשון והשני שניהם יחרבו. אבל אם אתה תבנה את בית המקדש, יש לך דם על הידיים, מסירות נפש, אני לא אוכל להחריב את הבית המקדש. זה בעיה, לא אוכל להחריב את הבית המקדש. ובגלל שאני לא אוכל להחריב את הבית המקדש, היא בעיה איתך, לא יכול. זו התשובה השנייה, שהם באו לבבא סאלי, הם עשו מסירות נפש, אמרו שבת, אדם שומר שבת, השכינה יורדת עד אליו, ואז האדם הזה זוכה. ולמה בתיה בת פרעה זכתה? כי היא עשתה מסירות נפש להתנתק מבית אביה, ולכן היא זכתה שמשה רבנו יקרא על שמה. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.